פטנט מבוסס על תהליך שקורה באטמוספירה, ובו נוצרים באופן טבעי מולקולות חיטוי נגד מזהמים. מדובר ברדיקלים הידרוקסיליים, ובשילוב עם החומר שמופרש מהצמחים, הם מתארים את כדור הארץ תוך השמדת וירוסים וחיידקים מזיקים. מכשיר הוולייזר מבצע את אותה פעולה בשילוב של חשמל ותמצית עדרים אורגנית. מכשיר שולח רדיקלים הידרוקסיליים שהם למעשה צבא של מתנגשים שמחסל כל חיידק או וירוס מיד עם הופעתם בחלל החדר. מעבדה מוסמכת של ה-FDA האמריקאי הוכיחה שווייליזר השמיד כ-91% מנגיף הקורונה תוך שעתיים בלבד. ווייליזר נמצא בשימוש בתי חולים, גני ילדים, בתי אבות, בתים פרטיים, משרדים ועוד. שימו לב, המכשיר מוגן בפטנט עם תקן אירופאי מחמיר. מחטא 99% מהחיידקים והווירוסים בחלל של 50 מטר רבוע. מסלק ריחות רעים במהירות ומסייע לסובלים מבעיות נשימה ואסתמה. הצטרפו למיליוני אנשים ברחבי העולם והגנו על עצמכם ועל ילדיכם.